כיוון שמשפט if-else בסקאלה הוא expression, אז ניתן לעשות השמה של משפט if על תוך משתנה. מה שיכנס למשתנה הוא או הטקסט גגה או הטקסט ללה. החישוב של, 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 של אותו expression, של אותו if expression, נעשה בעת יצירת ה-expression. כלומר, למרות שהכנסנו את הערך 8 ל-a, כאן מקבלים את הערך על סמך a שווה 3 ולא 8, ולכן אנחנו מצפים לקבל את הטקסט ללה.